מזה חצי שנה שתושבי קריית שמונה מפונים מבתיהם למלונות ברחבי הארץ, והסוף לא נראה באופק. זה לא פשוט, אבל מצד שני, אם אנחנו רואים מה חס וחלילה היה עלול לקרות אם היינו נשארים בקריית שמונה, אז אני לא רוצה להגיע לנקודות האלה. יש הרבה געגועים לבית. אני גם בעל עסק, נגריה סביבתי סבורה עד היום. קשה, אבל איך אומרים? מצפים לישועות ואנחנו נקבל אותם בעזרת השם. אז מה, זה הפרלמנט של קריית שמונה? זה הפרלמנט, אנחנו יושבים, מגלגלים את כל המצב יחד עם מה שקורה במדינה, ואנחנו בדרך כלל די נהנים, לא מפחדים, מבינים את המצב. בשבוע הבא ישבו התושבים הצפוניים לערוך את ליל הסדר בחדרי האוכל במלונות. האמת היא שהרבה אין לנו מה להערך, אנחנו כאן, זה אובדן. אתה בודק מה קורה עם הבית כל הזמן? בוודאי. אנחנו שבוע שעבר היינו, בדקנו, הבית בסדר, הכל נקי, הכל מסודר, אין שום בעיה בכלל. האמת היא שרק לפני שבועיים הגעתי, אחרי חצי שנה, כי היה איזושהי קטיושה שנפלה בסמוך לבית, רציתי לדעת אם יש נזק רציני או לא. הלכתי, עשיתי סיבוב, הגעגועים צפו, אבל המציאות שוב מוכיחה שאני צריך להיות במקום אחר. כשאני נוסע הביתה, עם כל הקטיושות שיורדות, עם כל הרעשים שצהל מפגיז, אבל אני חוזר לפה עם אנרגיות חיוביות. אני כל כך חוזר שמח, כאילו שהייתי שם חצי שנה. וחוזרים עוד הפעם למסלול פה. למרות הקושי, הם מנסים לשמור על מורל גבוה. אני ממליץ לכולם, כל אלה, כל המפונים, בכל מקום שהם, לראות את החצי כוס המלאה, ולחשוב שעכשיו הם יצאו לאיזושהי חופשה ללא זמן מוגבל, והם הולכים לעשות את הכיף הכי טוב שלהם. ברגע שהם יסתכלו כך, אני חושב שיהיה להם יותר כיף, יעברו את ליל הסדר בצורה נעימה יותר, ובעזרת השם נחזור למקום מחצבתנו בקריית שמונה יותר מעודדים, יותר מחוזקים. וגם במלון מתאמצים לתת לתושבים הרגשה של בית. זה כמו שאני דואג עכשיו להורים שלי, אז אני גם דואג להם באופן אישי. בקשות, כל אחד הרגלים שלו מהבית. הרוב השולט פה מהאוכלוסייה של קריית שמונה הם ספרדים, אז זה גם מותאם בשבילהם. על אף העובדה שאין עדיין צפי לחזרתם הביתה, לתושבים יש מסר מחזק ומעודד. אני מאמין שבסופו של דבר, המלחמה תסתיים בצורה הכי טובה שיש לעם ישראל. צריך להיות עם אמונה חזקה, ואנחנו בעזרת השם ננצח.